עכשיו, לא תאמינו, יש דבר כזה, אוזני המן, אכילות שאינם עבשות, תפלות, מחניקות וגומרות אותנו. דניאל אנטונוב, שלום לך. דניאל. שלום, דניאל גרינברג, אנטונוב, תקן אותך קצת. סליחה, טוב שתיקנת אותי, נסיך, מה קורה? אז זה כמו תמיד, דניאל פטיסרי עם תסמונת טורט, שלא עוצרת בעדו. ברוכים הבאים לפינה שלנו, שלי. זהו, לקחת פינה, הכל בסדר. אני אומר, עזוב, דניאל, אל תסתפק בפינה. בוא תחליף אותי, כפרה עליך. איזה מתוק אתה. דניאל, תקשיב, אני רוצה להתייעץ איתך. אתה בכל זאת קונדיטור מומחה, בחור רציני מאוד, אתה יודע דבר או שניים. למה אוזני המן כאלה מגעילות כל השנה? כל שנה. האוזני המן הן רגילות. אני לא אוהב אוזני המן שזה בצק וממרח. בצק וממרח. כמה אפשר? תעשו משהו מושחת, תעשו משהו עם קרם, משהו מעניין, טעים, ולא רק אוזני המן. למה עושים אותם, דרך אגב, מבצק הזה, דניאל, שאם אתה נותן בו ביס, אתה שבוע אחר כך עדיין לא עשת אוזני המן. כי הם יבשים לגמרי. ואני לקחתי את המשימה הזו, ובפעם הזה יצרתי אוזני אמן מיוחדים, שהבאתי אותם. יאללה, בוא תראה לנו, תתן לנו את זה קצת, תראה לנו קצת טיפה. טוב, תשאיר, רואים, איזה יופי. אפילו הבאת לי קצת, איזה תענוג. יפה, מה אנחנו רואים? תתחיל איתי עם הירוק הזה היפה. טוב, אז הירוק זה אוזן אמן דובאי, מאוד טעים ומעניין, במילוי של ממרח אגוזי לוז. כן. ומלמעלה יש שוקולד חלב. יואו, זה נראה טיל. שוקולד חלב, ועוד פספוסי שוקולד מריר, וביחד זה טוויסט מושלם. עכשיו, עוד מעל הוספתי קרם על בסיס גבינה לבנה ומחית פיסטוק, שנותן את הבוסט של טעם. זה? זה? כן. אוקיי. המרירות והמתיקות ביחד, זה עושה בלנס לכל הטעמים. זאת אומרת שלא יהיה מתוק מדי. אני רק מחכה, דניאל, אני רק פשוט מחכה שהבמה יזיז ממני את המצלמה, כי אני חייב לתת ביס. אז תיתן כבר את הביס לטרנד הזה ששדרגתי אותו. רגע, יש עוד סוג אחד. אתה תמשיך לדבר, אני אמשיך ללעוס, ככה זה עובד פה. תמשיך, דניאל, כן, מה עוד רואים? טוב, מה עוד רואים? אוזן אמן מיוחד, שזה אוזן אמן הקלאסי, אבל מגה אוזן אמן, בציפוי של שוקולד לבן, בלגי, הכי טעים שיש, מתפשר, הכי טוב שיש, ומעל זיגגתי גם שוקולד חלב, בלגי כמובן, ומעל זילפתי כזה יפה וגבוה את הקרם על בסיס גבינה לבנה גם, אבל זה קרם וניל, ועם סוכריות שוקולד צבעוניות, שמי לא אוהב צבעוני? דניאל, נסיך. משהו צבעוני. תקשיב, זה אחד הדברים הכי טעימים שאכלתי. בוא תיתם גם את השני, כי זה... ממש, תכף, אני כבר זה, כל הזה שלי אוכל. אני גם בא לי לטום את זה, אבל בוא נחכה לסוף. לגמרי. תקשיב, מותק שלי, פעם שעברה היית פה, וחוץ מזה שהראית לנו שאתה מדהים, עם יכולות קונדיטוריה מדהימות, סיפרת לנו גם שבעקבות הטורט, החברים שלך לא כל כך מבינים. אפשר לראות את זה? אתה מרשה לי? בכיף. בוא נראה. אין לי חברים, כי יש לי תסמונת טורט. התלמידים בכיתה שלי ובכלל לא כל כך מבינים מה זה תסמונת טורט. תגיד, דניאל, ואחרי ההופעה המדהימה הזאת שלך, קודם כל ראיתי שעקצו אותך ישר לערוצים אחרים, אבל תגיד נסיך, מה היה בבית ספר אחרי שהופעת פה? באתי לבית הספר, וחצי מכל התלמידים מהכיתה שלי, מכיתות אחרות, התחילו להתנהג אליי אחרת. לא בגלל שאני עם מוגבלות, בוא נגיד במרכאות, אבל התחילו להבין שתסמונת טורט זה לא משהו מפחיד, ושאני ילד שפשוט מחייך, פשוט מכין משהו טעים, איזה יופי, תגיד... צריך להיות חבר של ילד מדהים כזה, שאוכל דברים טעימים. אתה יכול להגיד שהמצב החברתי שלך השתנה טיפה מאז? כן, המצב החברתי השתנה לגמרי. איך זה נראה? תספר לי. אני מגיעה לבית ספר עם חיוך, כי מחזירים לי את החיוך הזה בשלום, דניאל. מה נשמע? מה עשית היום? מה עפית? איך אתה מרגיש? זה שאלות קטנות שנותנות לך את החיוך לחייך, נותנות לך את הכוח להמשיך לאפות ולעסוק בדבר שאתה אוהב למרות הקושי
של התסמונת, של הגמגום בגלל התסמונת וכל החרדות שסביבי. דניאל, אתה מתוק אמיתי. אני רוצה רק להגיד לך ולחברים שלך משהו. חבל שהייתם צריכים שהוא יבוא לטלוויזיה כדי לגלות מי הילד הנסיך הזה. כל כולו מאור פנים, אהבה וכיף. אני אשמח שתמשיך להיות חבר שלי. דניאל, ביס גדול. תודה נסיך. לחיים, חג שמח. מושלם. מילה. וואי, אני לא יכולה עם הילד הזה, אני לא יכולה. איך בכלל לא אמרו לו שלום עד עכשיו? אין דברים כאלה. שלו עד עכשיו. בסדר. אבל אני כבר אז אמרתי שהבן אדם התפרסם, אחר כך כולכן, מה זה תפקור שלא אמרתם לו שלום?